שלום וברכה לכולם. יש לנו מסר חדש מבנימין האוטיסט. כאן הוא אומר דברים חזקים מאוד, לא לבעלי לב חלש. מסר שבעזרת השם יעזור לאנשים להתעורר מהתרדמה שלהם. והנה המסר. כך אומר בנימין. עם ישראל, העם של הקדוש ברוך הוא, תפתחו את העיניים שלכם ותאמינו שהכל שקר. ובאמת החיילים נלחמים עם כל הכוח וכל האמונה שלהם בקדוש ברוך הוא אשר יציל אותם בסופו של דבר. בהתחלה לא שמו לב כי כל מה שקרה היה מתוכנן נגד היהודים. זאת אומרת שהיו גם כן כביכול יהודים, יהודים שכביכול נולדו יהודים, אבל הם לא שייכים לדת היהודית. יש להם אולי ברית מילה ואולי נולדו למשפחות יהודיות, אבל האנשים האלה הולכים נגד העם היהודי והם עובדים בשיתוף פעולה עם הרשעים. תקשיבו טוב, עם ישראל אין סוף למלחמה עכשיו כמו שהיא, כי יש בינינו גם מרגלים כביכול יהודים הבוגדים בנו. כן, מרגלים. יש גם מרגלים בכל מיני מקומות אחרים בארצנו, שאני לא אפרט כרגע, שרוצים להפיל את מדינת ישראל ולהפוך למדינה גואית לגמרי. אבל בכל אופן, ארץ ישראל לא יכולה להיות ככה, של כל העמים. אחרי שבית המקדש האחרון נחרב, יהודים התפזרו בכל מיני ארצות. יחד עם זה תמיד, עד היום, בכל זאת נשארו יהודים בארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא הקטין את ארץ ישראל מאוד. הוא כביכול קיפל אותה, שתהיה קטנה, ושלא יהיה בה את היופי, כמו שהיה פעם, את כל השפע שהיה פעם בארץ ישראל. פעם בארץ ישראל היה נופים וצמחייה מכל מיני סוגים של כל מיני פירות. אבל השם הקטין את זה כדי שאף אחד מאומות העולם לא ירצו אותה, את ארץ ישראל. בכוונה הוא הקטין אותה והוא עשה אותה כמו שהיא עכשיו בשביל שאומות העולם לא ירצו אותה. ותמיד היו יהודים שם, מעטים מאוד. ואלה המעטים מאוד תמיד היו עם הקדוש ברוך הוא. והיום הגענו לזמן קשה ביותר, כי הרשעים השולטים פה בנו מדינה עם רוב יהודים שהם נגד הקדוש ברוך הוא. ויש גם גויים שבאו לארץ, במיוחד נשים גויות, בכדי שיתחתנו עם היהודים, וזה יגרום שהיהודים בסופו של דבר לא יהיו יהודים פה בארץ ישראל. יש אנשים שרוצים למחוק את הדת היהודית לגמרי ולהפוך את המדינה שלנו, מדינת ישראל, למדינה של גויים. עכשיו, מה עוד אני יכול להגיד? אני אסביר לכם. הם רוצים שכל מדינת ישראל תהיה בלי הקדוש ברוך הוא ובלי שום זכר לדת היהודית. זו המטרה. זו המטרה של השולטים פה בארץ. והם לא יהודים. אבל היום יותר ויותר אנשים שמים לב לזה. אבל מה? אנחנו עם ישראל גרמנו לזה. כי הרבה מאוד יהודים בכל העולם לא רוצים. לא רוצים את הדת היהודית. רוצים את הגשמיות. רוצים את השקר. רוצים את החיים הפתוחים. חיים שאפשר לעשות מה שרוצים חס ושלום. כל כך הרבה יהודים אחרי מלחמת העולם השנייה פשוט ירדו. ירדו מהדרך. עד שפשוט אין להבחין בהם בכלל שהם יהודים. אבל תקשיבו טוב, אומר בנימין. עם ישראל, תקשיבו טוב, השם לא ייתן לזה להמשיך, ובעתיד הלא רחוק, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את השביט, את פלנט איקס, שזה שביט עם זנב ארוך מאוד, מפוצל לשני זנבות ארוכים. הזנבים מלאים אבנים ענקיות. והם יפלו על כדור הארץ. לכל אבן כזו יש מטרה, והמטרה היא לגמור את כל אלה שמתנגדים לקדוש ברוך הוא. ויותר מכל, יותר מזה, כל האבנים האלה שיפלו על כדור הארץ יגרמו לעליית גובה פני הים. למשל, ארצות הברית, המים שם יעלו על כל הערים, וכל הקוטב הצפוני יהפוך לים. כי כל הקרח ימס
כי כל הקרח אימס עד שניו יורק. ניו יורק ומקומות כאלה יהיו מתחת למים, וגם אנגליה. זה רק תיאור קטן ממה שאני נותן עכשיו, אומר בנימין. אומר בנימין, אבל שזה יקרה, כל העולם יסבול. כל זה דוגמה קטנה למה שהולך להיות בעתיד עם האבנים האלה שיפלו על כדור הארץ ויגרמו לצונמי גדול. אבל לפני שזה יקרה, אומר בנימין, לפני שזה יקרה, כל העולם יסבול ממש. וגם יותר מזה, לפני שכל זה יקרה, לפני שהשם ישלח את השביט לעולם, הרשעים יתחילו עם הפצצות שלהם וישלחו טילים לכל מיני ארצות. הרשעים חושבים שהם יכולים להשתלט על כל מיני ארצות, אבל זה לא יעזור. ברור שבוושינגטון די-סי, המרכז של ארצות הברית, איפה שהבית הלבן נמצא, תבינו טוב, הוא יעלה לתוך המים. הוא יעלה בתוך המים, ואז כל הים יעלה, ויהיה כל כך הרבה מים. כל הים יעלה. כל האוקיינוס האטלנטי, וגם האוקיינוס השקט, וגם האוקיינוס ההודי, יעלו. ויהיו שיטפונות וצונמי שאף פעם לא היו בעולם מאז המבול. תבינו טוב, רוב העולם יהיה מתחת למים. אבל לא ארץ ישראל. שוב, רוב העולם יהיה מתחת למים, אבל לא ארץ ישראל. הרוב יהיה מתחת למים בגלל השביט והאבנים שיפלו, וזה יגרום לכל הים לעלות מעלה. אני לא אסביר יותר, אומר בנימין. יש עוד הרבה דברים שיקרו, אבל אני לא אסביר כרגע יותר. אבל מה שכן תדעו, הקדוש ברוך הוא לא ייתן בשום פנים ואופן לעם שלו להיעלם. זאת אומרת, היהודים האמיתיים יחזרו בתשובה בסוף. מי שלא יחזור בתשובה פשוט לא יהיה. אבל אלה שיחזרו בתשובה יגיעו לנצח נצחים, וכשיגיעו לנצח נצחים בסופו של דבר הם יהפכו לחלק של הקדוש ברוך הוא לנצח. שוב, יותר אני לא אספר היום. אני רק רוצה להזכיר לכם שהרבה מכביכול יהודים עכשיו בשלטון פה בארץ, תבינו טוב שהם לא יהודים. הם לא יהודים והם לא רוצים מדינת ישראל בתור מדינה של יהודים. אבל זה לא יעזור להם, כי בסופו של דבר הם יעלמו מהעולם, מכל העולם הזה, וכל אלה שבאיזושהי צורה הלכו נגד עם ישראל, גם כן יעלמו לנצח. עם ישראל הקדוש ברוך הוא בנה את העולם הזה עבורנו, בשביל להיות נאמנים לקדוש ברוך הוא, כדי שיוכל לקחת אתכם לעולם כל כך יפה בעתיד, עולם כל כך קרוב לאמת שזה הקדוש ברוך הוא, שהאדם היום לא יכול להבין את זה, אי אפשר להבין את זה, מה שאני אומר כרגע. אבל כשנגיע לזה, עם ישראל, אתם תשמחו מאוד, תשמחו מאוד, כי אתם תבינו סוף סוף מה זה באמת להיות יהודי אמיתי. כי יהודי או יהודייה אמיתיים, בסופו של דבר, יהיו חלק של הקדוש ברוך הוא, ואין משהו יותר גדול מזה. אין. אומר בנימין, עם ישראל, מלחמת עולם השלישית תתחיל בעתיד הקרוב. למעשה, באזורים מסוימים בעולם היא כבר התחילה. יהודי או יהודייה שרוצים לשרוד חייבים לחזור לקדוש ברוך הוא לגמרי. ליהדות שלהם לגמרי ולאמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא לגמרי. תתכוננו, עם ישראל. תתכוננו. הקדוש ברוך הוא יחכה לכם עוד קצת זמן. עוד קצת הוא יחכה. עד שהמלחמה האמיתית הגדולה תתחיל. הוא מחכה שתחזרו בתשובה. ואני מוסיפה, בגלל זה יש עיכובים כרגע במלחמה הזאת. השם מחכה שתחזרו בתשובה לגמרי. ואם אתם נשואים כרגע לגויים, מי שנשוי כרגע לגוי, אתם צריכים להיפרד מהם. אם הם רוצים להתגייר, מצוין. אם יש להם אפשרות להתגייר, שיתגיירו לפי הדין. אם לא, חייבים להיפרד. עם ישראל, אין הרבה זמן. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לרשעים לשלוט פה עוד הרבה זמן. תתכוננו.
ואני מוסיפה, השם לא יכול לסבול את המצב שקורה כרגע היום בארץ עם כל הרשעים. ממשיך ואומר בנימין, השם לא ייתן לרשעים לשלוט בו עוד הרבה זמן, אז תתכוננו. לחרדים כביכול, תשמרו מצוות, אומר בנימין לחרדים, הוא פונה לחרדים, תשמרו מצוות עד הסוף, עם כל הלב שלכם, עם כל המהות שלכם, כי יש לרשעים תוכניות גדולות להתפטר ממכם. ובכל העולם יש מדינות עם מחנות פימה. גם בארץ שלנו, שלא נדע, יש. וגם בארצות הברית יש בגדול, ובכל אירופה, ובכל מקום ששונאים יהודים, שמה יש מחנות כאלו שהם הקימו, שהרשעים הקימו. חוץ מכל זה, לרשעים גם כן יש מתחת לפני השטח, מתחת לאדמה, הרבה בונקרים, עם כל הלוקסוס שרק אפשר לדמיין, שבן אדם יכול לדמיין, כדי להציל אותם מהשביט שיופיע פתאום. שוב בעניין השביט, אומר בנימין, השביט יוריד לעולם הזה אבנים ענקיות. ענקיות, בגלל זה הם בנו בונקרים. להסתתר מזה, הם יודעים שזה יקרה. אבל הם, בגלל זה הם בנו את הבונקרים. אבל השם הולך להוריד לעולם הזה אבנים ענקיות, וזו תהיה סכנה לכל העולם. לכל העולם. יהודי שיהודי באמת, ושהוא מאמין בקדוש ברוך הוא באמת, שוב לא ייפגע. לא ייפגע. אבל כל גוי ששונא יהודים, כל גוי שעושה עבירות קשות, וגם יהודים שהם לא יהודים אמיתיים באמת, וגם כל היהודים שלא עושים תשובה גדולה, תשובה אמיתית, הם כן יסבלו מהאבנים האלה שיפלו מן השמיים. הם כן יסבלו. וכל היהודים שחוזרים בתשובה אמיתית, מעכשיו חוזרים בתשובה אמיתית, כל היהודים שמקבלים לגמרי את הקדוש ברוך הוא ככל יכול, וחיים אך ורק לפי התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בהר סיני, מי שממשיך להיות יהודי אמיתי, ולא משנה אם הורגים אותו, זאת אומרת אף אחד לא יכול להרוג אותו לנצח, כן? כי אם הוא עם הקדוש ברוך הוא באמת, אז הקדוש ברוך הוא ישמור עליו או עליה לגמרי. תבינו את זה טוב טוב. בעתיד הגויים הרשעים האלה ייעלמו. השם יגרום להם שהם ייעלמו, והם ימותו במיתות קשות, בכל מיני צורות קשות. תבינו טוב מה אומר כאן. הגויים הרשעים האלה ייעלמו בסופו של דבר. הם ימותו, השם יגרום לזה שהם ימותו במיתות קשות, בכל מיני צורות קשות, השם ישמור. רק השם יודע מה הולך להיות. והגויים שישארו בחיים עם עם ישראל, הם יישארו בגלל שהם מאמינים בקדוש ברוך הוא. אלה שמקיימים מצוות, שבע מצוות בני נוח, הגויים האלה שישארו, הם אלה שמאמינים בקדוש ברוך הוא, ומקיימים באמת את השבע מצוות בני נוח. הם יישארו. עם ישראל זה לא צחוק. זה לא צחוק. תבינו מה אומר כאן. לא כל יהודי, הוא אומר, כביכול יהודי ישרוד. כי לא כל יהודי חי לפי תורת משה. לסיום, אין הרבה זמן. עם ישראל תתכוננו, בעיקר רוחנית. תתכוננו רוחנית למה שהולך להיות בעתיד. ותקשרו קשר חזק עם בורא עולם, עם הקדוש ברוך הוא. כי רק הוא יכול להציל אותנו ממה שעומד להיות בעתיד הקרוב. רק הוא, הקדוש ברוך הוא, יכול להציל אותנו ממה שעומד להיות בעתיד הקרוב. אז לא לשכוח שאין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא. זה רק הוא, אין עוד מלבדו. תהיו חזקים, תהיו חזקים, תברחו מהשקר, ותגיעו אך ורק לאמת שזה הקדוש ברוך הוא ותורתו. תבינו את זה טוב טוב. זה רק הוא, הקדוש ברוך הוא ותורתו. אין עוד מלבדו, תקיימו מצוות, תשמרו שבת. וברוך השם, משיח כבר פה, והוא יעזור לנו בעזרת השם בעתיד. ועם ישראל יגיע בסופו של דבר לנצח. לנצח נצחים. עד כאן המסר של בנימין האוטיסט. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.